לפתוח את האירוע כאן, נשאיר את ההקלטה. אז נעים מאוד, אבישי רוזנפלד, מנכ"ל אמונתך, ואנחנו פותחים את ערב ההוקרה שלנו למובילי אמונתך. אנחנו נמצאים, אני חושב שאין זמן יותר מתאים מהתאריך שבו אנחנו נמצאים ממש סמוך ונראה לראש השנה, וערב ראש השנה זה זמן של חשבון נפש. זה זמן של חשבון נפש גם של כל אחד ברמה הפרטית, זה זמן של חשבון נפש של עם ישראל, וכן, זה גם זמן של חשבון נפש שלנו בתור עמותה, בתור ארגון שרוצה להביא טוב ולהביא ברכה לעם ישראל. ובתוך הדבר הזה, כשאנחנו עושים חשבון נפש, תמיד אנחנו באופן טבעי, לא שומעים אותי? אני שומע אותך, הרב. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. אז מי שלא שומעת, אז אולי זה קשור להדליק את הרמקולים או משהו כזה. בכל מקרה, באופן טבעי, חשבון נפש זה זמן שאנחנו עסוקים בלהשתפר, בלתקן, בלעשות יותר טוב, איך אנחנו יכולים להוסיף, אבל אנחנו יודעים שחשבון נפש, כדי שהוא יהיה אמיתי ושלם, צריך להתייחס גם לנקודות אחרות, גם לנקודות של להביט, כן, גם על הדברים הטובים, הדברים שנעשו, לשמוח בהם, להכיר אותם, להגיד אותם, ומתוך זה כמובן גם להסתכל איך אפשר להרחיב ולעשות יותר ולהגדיל את מעגלי העשייה. ואני חושב שהערב הזה זה בדיוק פוגש אותנו בנקודה הזאת. להסתכל ולהכיר תודה ולהכיר טובה על הדברים הטובים והמדהימים שנעשו ב4 שנים האחרונות בכלל ובשנה האחרונה בפרט, ולהסתכל קדימה, איך אנחנו מגדילים ומשפיעים ומרחיבים את מעגלי העשייה. אז אני שמח להזמין את הרב אליסף, ראש הארגון, לדברי פתיחה. הרב אליסף, בבקשה. שלום לכולם, ערב טוב. ערב טוב לכל הפרצופים המוכרים והנפלאים. כיף גדול מאוד מאוד להיות פה וזה גם מרגש. זה ערב בוטיק, הערב הזה. הוא ערב שכל כולו גם הוקרה וגם דחיפה גדולה לכולנו, אחרי עשייה של שנה ולקראת השנה החדשה. אז יש סיפור נפלא ועוצמתי בספר המתוק מלאכים כבני אדם. הסיפור מספר על רב אריה לוין שמספר על עצמו. רב אריה לוין מספר על עצמו, אני מאוד מאוד אהבתי להתייעץ עם הרב קוק זצ"ל בכל מה שאני צריך, בכל הבעיות שטרדו אותי, בכל הדברים המורכבים שהיו לי. ופעם אחת הגעתי לבית הרב, ככה הוא מספר, להתייעץ על סוגיה מאוד מאוד מורכבת שמאוד הטרידה אותי והיה לי עליה הרבה שאלות. הגעתי לבית הרב וראיתי שהרב לא נמצא, אז נכנסתי לבית המדרש של הרב, הוא היה ריק. היחיד שהיה שם, ישב שם הרב דוד כהן, הרב הנזיר זצ"ל. ישב, ראה אותי הרב הנזיר, ככה מספר רב אריה, וחייך אליי, כאומר שלום, וסימן לי בוא, שב לידי. התיישבתי לידו, רב אריה מספר, חצי שעה, כך הוא אומר, ישבנו ושתקנו. ישבנו ושתקנו חצי שעה. לאחר חצי שעה, קמתי ושבתי לביתי. כשהגעתי הביתה, כך אומר רב אריה, הרגשתי שכל השאלות שלי נפתרו, וכל הסוגיה המסובכת שכל כך הטרידה אותי הרבה זמן, הכל פשוט. וזה, ככה הוא מסכם שם, כי הרב הנזיר אומנם שתקן גדול היה, אבל הוא דיבר המון בשתיקה, דיבור פנימי. וככה גם מסופר על הרב אלי הורוביץ זצ"ל, שהוא היה בשנות נעוריו לא דתי, היה לו המון שאלות על התורה ועל אלוקים, שאלות פילוסופיות מכל הסוגים, והוא לא היה בקטע. אמרו לו יש איזה רב בירושלים, כדאי לך ללכת אליו. הוא הגיע עם מעיל אור בצבע אדום, עם קוקו, עם אופנוע, ולרב צבי יהודה הכהן קוק זצ"ל. נכנס אליו הביתה וראה אותו יושב עם כמה תלמידים, מעביר שיעור בספר אורות התורה. הוא הגיע עם ערימה של ספרי פילוסופיה להקשות קושיות על הרב צבי יהודה. והוא מספר, הרב צבי יהודה סימן לי לבוא לידו, ישבתי לידו כל השיעור, והיד של הרב צבי יהודה החזיקה את ידי. נגמר השיעור, הרב צבי יהודה חייך אליי, ואמר לי, מה שלומך? יש לך שאלות? ופתאום הרגשתי כמו מכת ברק, לא, אין לי שום שאלה, הכל נפתר לי.
מהלב החם של הרב צבי יהודה והיד החמה שלו, הכל עבר. זה שני סיפורים שמראים את העוצמה המאוד מאוד גדולה של הדיבור הפנימי. לא דיבור של מילים, דיבור פנימי. וזה מה שעושים בראש השנה, זה מה שכולנו נעשה בראש השנה, שכתוב עליו בשופר גדול ייתקע, וכל דממה דקה יישמע. זה דממה, זה להקשיב, זה לשמוע את כל השופר. אז המהר"ל מפראג אומר שכל השנה זה כמו איזה עץ גדול עם המון המון ענפים ועלים, והשורש של כל השנה כולה זה ראש השנה. ראש השנה זה השורש, שלושת הרגלים זה כמו רגליים, זאת אומרת זה כמו ענפים גדולים, וכל שאר הימים של השנה זה כמו עלים קטנים. הראש זה השורש והעיקר של כל השנה. בראש השנה אנחנו תוקעים בשופר, ומתעלים מעל כל הצמצומים של החיים, מעל כל הדברים הקטנים שמנסים לשכנע אותנו שאנחנו רחוקים מאלוקים. בראש השנה אנחנו תוקעים בשופר, והקדוש ברוך הוא מתעלם מכיסא דין, עומד מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. מה קורה כשאנחנו תוקעים בשופר? ויש על זה הרחבת דברים במערך הנפלא על תקיעת שופר שקיבלתם בוואטסאפ. השופר צר בפייה שלו ומתרחב. הצורה של השופר זה מן המיצר קראתיה ענני במרחביה. כשהבעל תוקע, מה הוא עושה? הוא לוקח חור קטן, הוא לוקח מיצר, ודרך מאמץ אדיר של הוצאת האוויר דרך החור הקטן הזה, הוא מתאמץ, זה נראה כאילו אין סיכוי שכל כך הרבה אוויר יעבור בכל כך קצת זמן דרך חור כזה קטן, והוא מבקיע את החומות, מצליח להעביר הכל דרך השופר, ואז במרחב נשמע כל השופר. והבית כנסת כולו, בבית המדרש כולו, מתמלא כל החלל בכל השופר. איזה כל שופר? בראש השנה החלל מתמלא בכל השופר, שנשמע במעמד הר סיני, שכל השופר חזק מאוד. אף אחד לא תקע בו, אולי הקדוש ברוך הוא תקע בו, אבל שמענו את כל השופר. שמענו זה שאנחנו שייכים לתורה. והשופר של ראש השנה זה השופר של שנת היובל, שקרא דרור בארץ והשיב כל אחד לעצמו, לאישיות שלו, לנחלה שלו, לעצמיות שלו, לשאול את עצמו מי אני ולהיות ודאי. אני כולי נשמה אלוקית. וזה גם כל השופר שבעזרת השם מחזיר את כל העובדים מארץ אשור והנידחים מארץ מצרים, כולנו שקצת לפעמים תקועים בכל מיני צרכים לאישורים קטנים ומרגישים שאנחנו בתוך מיצרים, כל הדברים האלה בראש השנה אנחנו מתעלים מעל הכל וחוזרים לכל דממה דקה, אנחנו חוזרים לדיבור פנימי. אנחנו עכשיו עומדים פה במעמד באמת המרגש והגדול הזה, שאנחנו פותחים שנה, וכל אחד פה עם כל הקהילה שלו, ומי שמסייע לאמונתך בכל מיני דרכים נפלאות, ומי שמוביל קבוצה ועושה מהפכים בקהילה, ומי שכותב את התוכן, כל הקודקודים, כל מי שמניע את כל המהלך הזה נמצאים פה היום, לא כל חלק מהם, ואנחנו עומדים ומתפללים לשנה טובה. כל שופר הזה מהדהד באוזניים שלנו כל השנה, ולא יוותר לנו. עם ישראל צמא לתורה גדולה, עם ישראל צמא ללימוד אמונה, עם ישראל צמא לתשובות עמוקות, עם ישראל צמא להכיר את עצמו, להכיר את החוזקות שלו, להכיר את התביעות הפנימיות שלו, שמישהו יבוא ויגיד לו, אתה רוצה טוב, אתה באמת טוב. ועם ישראל לא יוותר לנו כל כך מהר. ברוך השם, ללימוד אמונה יש המון המון דרישות, לעשות תכנים מיוחדים לאוכלוסיות כאלה, ולעשות תכנים לציבור חילוני, ולפתוח תוכניות נוספות בכל מיני מקומות בארץ, ועם ישראל לא יוותר לנו. עם ישראל ימשיך להשמיע את כל השופר. וכל השופר זה דיבור פנימי, באמת. ולימוד אמונה, אני חושב, זה גם דיבור פנימי. לימוד אמונה זה לקחת את הרבדים הפשוטים של החיים, אלה שנראים לנו סתמיים ולפעמים אפילו רחוקים מאלוקים, אלה שנראים לנו דרכי התנהגות, נראה לנו תרבויות שבאות וחולפות, כל מיני נטיות בתוך הנפש שלנו או בתוך כלל ישראל, שנראות לנו לפעמים מאוד לא קשורות לאלוקים. לימוד אמונה אנחנו באים ואוספים את הכל, אנחנו מתוך המיצר אנחנו מעלים הכל על המרחב, אנחנו שואפים ומתפללים להסתכל על החיים הפשוטים היומיומיים שלנו, על המיצרים, על מידת הדין, אנחנו מתפללים להסתכל עליה מתוך מידה של רחמים, להסתכל עליה מתוך
אמונה, להסתכל עליה מתוך מבט עמוק על החיים. זה החלום של כל אחד מאיתנו, זה החלום של כל יהודי. אבל יש מי ששומע את בת הקול שמפוצצת בראשי הערים ואומרת, כל הרוצה לפעול עם אל יבוא ויטול שכרו. אז יש הרבה אנשים ששומעים את הקול הזה, ויש מעט אנשים ששומעים את הקול הזה והוא לא נותן להם מנוח. וכמה אנשים שאולי חלקם גם פה, שרוצים לפתוח שיעור ועוד לא עשו את זה, היום כמה שלחו לי הודעות, אני ממש חייבת, אני אגיע לזה. אני ממש, אנחנו בתוך הלחץ של ספטמבר בתחילת הלימודים, אבל זה לא עוזב אותי. זה אנשים ששומעים את הבת קול הזאת, שאומרת, מי בא לפעול עם אל? שומעים את הבת קול, ולא מתעלמים ממנה. באים, רגע, הרב שלח לי הודעה. באים ואומרים, אני מתאמץ ואני פועל עם אל. אני מקים שיעור, אני כותב שיעור, אני מלווה קהילה, אני מוביל קבוצה, כדי שכל עם ישראל יזכה לשמוע את כל השופר, לא רק בראש השנה, לשמוע את כל השופר כל השנה, לשמוע שכל הצמצומים של החיים וכל הדברים שנראים לנו קטנים הם באמת באמת גדולים, ולשמוע את הדיבור הפנימי שמעבר למילים. עכשיו אנחנו בעזרת השם נתחיל חוברת חדשה שכל עניינה אחרי החגים, שכל עניינה זה לשמוע את הדיבור הפנימי של התורה, זה להסתכל על התורה ולראות בה אותיות של חיים, אותיות שמדברות לתוך הנשמה שלנו, לא מערכת של ציוויים לכאורה כביכול מנותקים מהקשר, או הרב אבישי, כשהרב ייכנס אז אנחנו נקבל איזה עדכון. הרב אני רואה עדיין לא כאן, נכון? אז כשאנחנו מסתכלים על התורה, זה בעזרת השם כל לימוד האמונה, אנחנו רואים התורה מגדלת את החיים, התורה מצמיחה אותם. התורה היא לא רק ספר ציוויים שאומר לנו איך להתנהג. כל אמירה כזאת של איך להתנהג וכל מצווה כזאת היא אותיות עמוקות עמוקות של הנשמה שלנו שמדברת. וזה מדריך אותנו אחר כך בחיים ממש. איך אמר לי אחד, למדנו שיעור על חסד בחוברת הזאת, שלח לי הודעת, שמע, אחרי השיעור על חסד, הגעתי הביתה והיה איזו סיטואציה עם הילדים, ועל פי מה שלמדנו בשיעור, פתאום הסתכלתי על הכל אחרת. והפלא ופלא כולם היו מרוצים. אם הילד הזה ייתן לילד הזה משהו, והתורה העמוקה הזאת, הפנימית הזאת, שיש בה, שהיא חובקת עולם, היא יורדת גם לפרטים הקטנים, והיא מחיה את היום יום שלנו, והיא מעצימה אותו, והיא מחברת אותו לדברים גדולים יותר. והתפקיד של כל אחד מאיתנו הוא להתעקש. הוא להתעקש בכניסתה של שנה, לא לוותר. לא לוותר לעצמנו, ולא לוותר לקהילה שלנו. לא לוותר לקהילה שלנו, כי באמת אין דבר כזה, שבדור שלנו אנשים ונשים יחיו את החיים שלהם בלי ללמוד אמונה. זהו, כבר אי אפשר. כולם רואים את זה, כולם מבינים את זה. עם ישראל צועק את זה גם באיילון, גם בקפלן וגם מול הכנסת. אנחנו רוצים להיות מחוברים לתורה, אנחנו רוצים להתחבר למה שאנחנו עושים, אנחנו רוצים לעשות את זה מתוך רצון. אנחנו רוצים תורה, אנחנו מאמינים שיש תורה כזאת, שמעצימה את החיים, שלא מחבה אותם. אנחנו מאמינים שכל התורה עושה מנגינה נעימה לחיים כולם, ולא מסביר לנו למה אנחנו לא טובים. ונראה לי שהרב חנני הגיע, אז אני רק רוצה לאחל לכולנו שנה טובה ומתוקה, מלאה באמונה, מלאה בתורה שמצמיחה את החיים, ובשם כל עם ישראל, אני רוצה לומר לכל מי שנמצא פה, שתודה רבה. תודה רבה שאתם משקיעים בשביל הקהילות שלכם בכל אתר ואתר. תודה שאתם מרוממים את האומה, מעצימים אותה, מגדלים אותה. בעזרת השם תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. והרב חנני איתנו. אני רק אספר שהרבה מאוד לא יכלו להיכנס לזום הזה, והרבה הודעות קיבלתי אתמול והיום ושלשום, אני לא יכולה להגיע לזום, ועם כל הודעה כזאת ממש שמחתי, כי זה המון אנשים שאמרו לי, סליחה, השיעור הקבוע שלנו באמונתך זה בדיוק בשלישי בערב,
אז כמובן זה מאוד מאוד משמח שיש עכשיו משהו כמו, אם אני, לפי מספר ההודעות, משהו כמו 17 שיעורים ברחבי הארץ שמתקיימים עכשיו, שהם לומדים בדיוק על כל השופר, ואין משמח מזה, אז את ההקלטות הם יקבלו, ובעזרת השם שכל כנס שנעשה יהיו יותר ויותר אנשים שיגידו לנו אנחנו לא יכולים לבוא כי עכשיו אנחנו מעבירים שיעור אמונתך בעזרת השם. תודה רבה הרב חנני, ותודה לאבישי. שלום וברכה, אז אולי כדאי באמת לעשות שיעורי אמונתך עכשיו במקום הזום הזה. להצטרף ל-17 המצטיינים. טוב, שלום וברכה. אנחנו מתקרבים לראש השנה. השנה ביום הראשון לא נתקע בשופר בגלל שבת. אנחנו חזרו חכמים וסמכו עלינו שכנראה נדע לעשות את העבודה גם בלי שופר. השופר רק מדבר את הקולות שיש לנו בתוך הלב, בתוך הנשמה. אז השנה כנראה נצליח מכוח השבת לשמוע את זה בלי. אנחנו יודעים שהתקיעה העיקרית בראש השנה היא לא תקיעה, היא תרועה. בתורה שבכתב כתוב יום תרועה יהיה לכם, זיכרון תרועה יהיה לכם פעמיים, גם נקרא גם דברים. כשהתורה שבכתב דואגת שחז"ל, יש לה את י"ג מידות שהתורה נדרשת בהם, והיא דואגת שבסוף מה שאנחנו עושים זה בדיוק מה שאלוקים מתכוון. אנחנו עושים 100 קולות, זה בנוי מדאורייתא וממנהגים ומספקות של ראשונים, ומתקנות והנהגות וכל מיני דברים. בסופו של דבר אנחנו שומעים 100 קולות. אבל בתורה זה כתוב יום תורה. אחרי זה חז"ל, זה מדאורייתא. תקיעה לפניה, תקיעה אחריה, פשוט לפניה. אבל עיקר היום זה תורה. יום שמשמיעים בו תורה. וזה כנראה הספיק לחז"ל כדי ללמד אותנו, כדי לדעת שיום זה ראש השנה. הרי לא כתוב בתורה שזה ראש השנה. מי אמר זה ראש השנה? אבל אם זה יום תורה, אז חז"ל ידעו שזה ראש השנה. ננסה קצת להיכנס לראש, להבין מה הרעיון בזה בעזרת השם. אז תרועה, אתם יודעים שתרועה כתובה בפרשת בעלותך, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אולי לרב אליסף אני יכול להעלות מסך? כן? אז אני אנסה אולי תוך כדי הדברים. אעשה לך שאתה רוצה כסף, ולכל מקרא יתר נסע את המחנות. אז רק רגע אני מבזבז שנייה על עיון במדבר, אם זה לפי בעלותך. פרק י"ב אולי נראה. י"א. הנה אנחנו, אז אני עכשיו מצרף אתכם. ועכשיו בעלותך, זה מאוד מאוד מפורש שהבדל בין תקיעה לתרועה. מדבר השם למשה לאמור, עשה לך שתי חצוצרות כסף בשעת לעשותיו, ולכן נקרא אדם עשרת המחנות. אז מה עושים בחצוצרות? ותקעו בהם, אם תוקעים בשתי החצוצרות ביחד, ונועדו אליך כל העדה אל פתח המועד. אם באחת יתקעו, נועדו אליך נשיאים ראשי אלפי ישראל. זאת אומרת תקיעה. תקיעה זה פשוטה, זה טור כזה ארוך. מה קורה כשתוקעים? כשיש רק תקיעה, אז יש התוועדות. יש התכנסות. נועדו אליך כל העדה, להפך, אל הלב, אל משה רבינו, אל פתח המועד. אנחנו מתחברים, החיבור, מגיעים לשורשים שלנו. עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר פנימה, זה תקיעה. באחת כל העדה, בשתיים, באחת הנשיאים. עכשיו יש תרועה, מפסוק A זה מתחיל בתרועה, ותקעתם תרועה, ואז מה קורה? יש בדיוק הפוך, התפזרות, ותקעתם תרועה ונסעו המחנות תכונים קדמות, ותקעתם תרועה שנית, נסעו המחנות תכונים קדמות. קודם כל, זה בדיוק הפוך מהתכנסות על פתח המועד, יוצאים, מפרקים את העדה. שימו לב, גם העדה צריכה שתי תרועות, המחנות שכונים קדמה והמחנות שכונים תימנה. התרועה הראשונה שמוזכרת פה היא תרועה שמפרקת אותנו, מפזרת אותנו, מוליכה אותנו מתוך המקום המוגן והבטוח, מתוך המחנה ופתח המועד, אל הלא נודע. אנחנו הולכים במדבר, מקום צייה הנחש והקרב, הולכים אל הלא נודע, זה כל שמה שדוחף אותנו זה תרועה. יש אפשרות קשה יותר, בפסוק ט', וכי תבואו מלחמה בארציכם אל הצר הצור ואתכם, וארבעתם וחצרות, וזכרתם שני אדם לכם, שותם מביכם,
שזה מלחמה, השם ישמור, מלחמה קיומית, מלחמה שהאויב תוקף ומתרחש מתוך הארץ, בתוך הארץ שלנו. מלחמת הגנה, מלחמת שמירה על החיים. וכשיש מלחמה קיומית הזאת, זה גם כן תרועה. והראיתם בחצוצרות. זה מסיים בפסוק י' וביום שמחתכם ומועדיכם חודשיכם תקעתם עוד פעם תקיעה. נכון? אז החלוקה פה פרשת בעלותך היא מאוד מאוד ברורה בין תקיעה לבין תרועה. תקיעה היא משהו מאוד משמח, תקיעה היא משהו מאוד עוצמתי, מאוד פנימי. פשוט, בלי סיבוכים, דורש עצמות הכוח. תרועה זה משהו קשה, תרועה זה משהו מסובך. תרועה זה משהו שמוביל אותנו, מעמיד אותנו לפני מצבים לא קלים, לפני אתגרים לא קלים. התורה אומרת לנו, אשרי העם יודעי תרועה. אנחנו יודעי תרועה, כולם שואלים, מי לא ידע תרועה? מה צריך אינטליגנציה בשביל לדעת תרועה? שואלים את הטו-טו-טו וזהו. אז מה זה התרועה הזאת? בתורה כתוב, יום תרועה יהיה לכם, והגמרא אומרת, מה זה תרועה? כאילו הגמרא לא יודעת עברית. ואז היא אומרת, בואו נסתכל באונקלוס. באונקלוס כתוב, יום יבבה יהיה לכם. מה זה יבבה? כאילו התורה לא יודעת עברית. הגמרא לא יודעת עברית. אז יבבה הולכים לשירת דבורה, ושם כתוב, בעד אחרים משקפה ותייבב אם סיסרא. היא בוכה, ואחרי זה קוראים תייבב. מדוע בשש רכבו לבוא? מדוע יחרו פעמים מרכבותיו? ברור שהקולות שאם סיסרא עושים, היא עושה, משמיעה קולות עצובים, קולות מאוד עצובים. הגמרא לא יודעת איזה קולות עצובים בדיוק, או גינוח הגניח, שהפשוט הזה נסדק לחלקים, או שזה מתרסק לגמרי. רוע התרוערה הארץ, כתוב תרועם בשבט ברזל. כמו רעוע, תרועה זה לרסק משהו, לשבור משהו. יש אפשרות לשבור ויש אפשרות לרסק, אז יש שתי אפשרות ביבבה. יבבה זה או גינוח גניח, הנחות שאדם משמיע, כרחצן בלעז, או ילול יליל, שזהו מתפרק לגמרי. מתפרק לגמרי. אז חז"ל למדו שבראש השנה, ביום ראשון השנה זה יום תרועה. מדאורייתא כל התוקים גם תקיעה לפניה, פשוטה לפניה, תקיעה אחריה. אבל התורה בחרה, ולא לחינם, להגיד לנו ישירות, ואת כל השאר נלמד זה דאורייתא, וכל השאר חז"ל ילמדו אותנו, דרך רמזים של הפסוקים, שהיום זה יום תרועה. יום תרועה, כתוב בספרים הקדושים, זה של יצחק. תקיעה לפניה זה אברהם, תקיעה אחריה זה כנגד יעקב, ובאמצע תרועה. יש בספרים, כל מיני ספרים, כל מיני מקומות בחסידות, כל מיני ספרים שמייחסים את הקול הראשון לחסד, זה פשוט, פשוט זה חסד, פשוט זה הכל זורם, הכל נחמד, הכל טוב. וגם רחמים, לוקחים כוחות של רחמים ואיתם מנגבים את כל הדמעות, ואיתם תומכים את כל החלשים והעייפים, בעזרת הרחמים אנחנו משיבים את הדברים לקדמותם. אבל באמצע יש דין, יש דין. ויצחק אבינו הוא מייצג מידת הדין, והוא היום של יצחק, ואז הוא בא ביום ראש שנה, אנחנו ברוכים בראש שנה, שדווקא יצחק ייצג אותנו, עקדתה. אנחנו לא רוצים שיעקדו אותנו, ממש לא, ממש לא. אבל בא יצחק אל העולם, ומה הוא רואה יצחק? מה הוא אומר? האיש יצחק, תורתו של יצחק, דרכו של יצחק, אם נהיה תלמידים של יצחק, ונסתכל בעולם וקודם כל נראה התורה. אם אנחנו לא מיואשים ולא שבורים, ולא אומרים עזוב זה מה יש, תגיד תודה שזה מה שקיבלת. אם אנחנו יודעים שהעולם הוא אלוקי, ואם אנחנו תלמידים של יצחק, אנחנו יודעים שהעולם הוא אלוקי. אז יש אכזבה מאוד מאוד כבדה. אני חושב שהפער בין האלוקיות של העולם, הפער בין מה שהוא צריך להיות לבין מה שהוא בפועל, הוא בלתי נתפס. הוא בלתי נתפס. מידת החסד יכולה להכיל עולם כזה, בעייתי וסבוך, בסדר, נסלח. מידת הרחמים אומרת, בסדר, נרחם, יאללה, תסלח להם, לא. אבל מידת הדין, מידת האמת, ואלוקים אלוקי אמת, וכל אמר קדוש ברוך הוא ותרן וותרו מאוי. אין פה, הקדוש ברוך הוא ברא עולם, ויש יום הולדת של העולם. כל יום הולדת נרצה או לא נרצה, אז אנחנו חוזרים לחשבון של חשבון נפש. ביום הזה נולדתי, למה נולדתי? בשביל מה נולדתי? מה צריך אותי? בשביל מה? וזה קורה גם ביום הולדת של העולם. מי שרוצה להגדיל ראש, לתפוס אחריות על העולם. הוא שואל בשביל מה יש עולם, והתשובות לכאורה שיצחק מקבל הן תשובות לא טובות. ככה זה נראה, זה תשובות מסובכות מאוד. פעם היה עולם יפה, פשוט. מחשבות שקדמו לעולם, מחשבתם של ישראל, תורה קדמה תקע"ד לעולם.
אבל אז נברא העולם, והתחיל להסתבך, כפי שידוע לכם. באלפי השנים האחרונות הוא די הסתבך, די הסתבך. גם גינוך הגניך וגם ילול יליל, אל תשאלו. ואנחנו שואלים מה הקשר בין העולם הזה לעולם האלוקי, ואנחנו אומרים לו, אלוקים, לא לקח. אולי תפנה את כל העסק הזה, תברא משהו יפה יותר, חמוד יותר, מוצלח יותר. אם יש לנו ציפיות מהעולם, אם אין ציפיות מהעולם הזה, נכון? אם הכל מלא ייאוש, הכל מלא ייאוש. אבל בראש שנה לא כדאי להתייאש, לפחות לכתחילה. אז אפשר לבוא ולהגיד, אלוקים ניסית, לא אכזבנו אותך, בוא נודה על האמת, זה לא נעים. תכלה שנה וקהילותיה, ואולי מהשנה הזאת נכלה גם, הוא רוצה להגיד כולנו, אז אני לא אגיד, אולי תארגן איזה עולם יותר נחמד. עולם עם פחות סיבוכים. עולם שמבטא בצורה מהירה וישירה את מה שרצית. אנחנו פחות הולכים על הכיוון הזה בראש השנה, ממש פחות. וזה קוראים דין התתא, דין נמוך, דין שמסביר למה זה לא בסדר. יש דין תתא ויש דין העילה. דין התתא זה דין, כל דין. דין זה היכולת שלי לבוא בתביעות אל עולם מסוים, אל אדם מסוים, ולדרוש ממנו לעמוד באיזה רף מינימלי. דין התתא זה מערכת המשפט, זה הפרקליטות, זה המשטרה, זה הרכילות, חס וחלילה. שקופים יש איזה level מינימלי, יש איזה רמת סף בסיסית שלא נותנים לאנשים לרדת ממנה. אם יורדים ממנה, אז שמים אותם בצוהר, מענישים אותם. מענישים אותם. אם יש סירנה של משטרה ברחוב, יש לנו פתאום הרבה משטרות, אז יש שמחים ויש חרדים, מי שיש לו סיבות לדאוג, אז הוא דואג. אזרח ישר, אזרח כשר, אזרח שמח שיש משטרה, איזה יופי. יש מצלמת מהירות, מי שנוסע לפי החוק אומר, אז יופי שיש מצלמת מהירות. מי שנוסע כמו עבריין, אז הוא מצטער, ומי שיש לו נוסע כמו שצריך, אז הוא אומר, זה יופי שתעשו את העבריינים האלה, ולא יהיו תאונות. אז יש תאונות, ודין התתא רוצה להעניש, רוצה למחוק, רוצה לשלול רישיון, ולהתחיל לכיוון אחר. יש דין העילה, קוראים לזה. מושג כזה, דין אחר, דין שהוא במהותו הרבה יותר גבוה מחסד. ככה הרב מסביר בכל מיני מקומות, לא הרב מסביר ככה, אבל את הרב מסביר. בסופו של דבר חסד הוא סולח, מחסד הוא נותן, מחסד לא בא בטענות, מחסד לא בא בתביעות, מחסד לא בא בשאלות. שופך, למה חסד נותן? ככה, בכיף הוא נותן, נכון? ואנחנו רוצים שיהיה איתנו חסד. אנחנו רוצים שיהיה איתנו חסד. אבל יש משהו בחסד שבסופו של דבר יש בו ייאוש. בחסד הזה יש תסכול, בחסד יש משהו מאוד מאוד בדיעבדי. כי עולם של חסד זה עולם שלא היה כדאי לברוא אותו. אחרי שיש צרות יש חסד. כשהכל טוב, הכל זורם, אין חסד, החסד הוא לא רלוונטי, אין מה לעשות עם החסד. החסד הוא לא משמעותי. עולם מלא ברכה, עולם מלא יופי, עולם מלא טוב, עולם שאין בו בעיות, מי צריך את החסד שלך? כשאנחנו נתקלים בקשיים ובצרות, אז שמישהו יעזור לי. אבל בעצם, אם אין צרות, בוא נאמר, אם לא היה עולם, לא היה צריך לעזור לאף אחד, נגיד לזה ככה. דין זה במקום אחר, דין זה באיזשהו מקום שהוא לא כך מסתדר בתובנות שלנו, אבל דין זה משהו שהוא גדול עליהם, דין זה ככה. ודין, אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא רצה לברוא את העולם מידת הדין, בראשית ברא אלוקים מידת הדין, ראה שאינו עומד שיתוף המרחמים, אז ראה שאינו עומד זה לא אלוקים מתייאש, אלוקים לא מתייאש אף פעם, אלוקים רצה משהו, זה יהיה, אי אפשר לעצור את אלוקים. רק בשיתוף מידת הרחמים נגיע לדין, רק זה יהיה תהליך ארוך. דין הילה זה דין שיש בו, כמו מערכת המשפט, הוא קצת קשור לימים האלה משום מה. מערכת המשפט הישראלית האמיתית היא מערכת משפט, השופטים האמיתיים שאנחנו מתפעלים מאוד מאוד לשובם, ואז יסור ממנו יגון והלכה, זה שופטים שהם משליטים דין לא רק בעזרת השיניים שלהם, לא רק בעזרת האלימות הלגיטימית, לא רק בעזרת שירות בתי הסוהר. הם רק לוקחים את העבריין וקולעים אותו בצינוק, ולא מאפשרים לו בטווח הקרוב לעשות עבירות ולפגוע בציבור. דין זה אנשים שהם דיניים. דיינים אמיתיים, שופטים אמיתיים, זה אנשים שחיים בגובה, ברוממות הזאת. זה אנשים שבאים בתביעות קודם כל אל עצמם. את עילת הסבירות מפעילים קודם כל על עצמם.
על המוסר האישי שלהם, על המידות שלהם, על עבודת השם שלהם, על התרומה שלהם לחברה ולמדינה ועל הקהילה. זה אנשי הדין. אנשי הדין הם שופטים קודם כל את עצמם, כמו שהחסיד הוא המושל. המושל האמיתי זה קודם כל מי שמושל בעצמו, מי שלא מושל בעצמו זה יכול להיות שתפס ג'וב של שלטון, אבל הוא לא שליט, עבד כמלוך. אז מערכת המשפט האמיתית שאנחנו מצפים ממנה לשיבה, זה מערכת משפט של אנשים שהם אנשי דין, אל עצמם, וממילא ההקרנה שלהם, הדוגמה האישית שלהם, היותם מהווים מודל לחיקוי ודוגמה אישית, באישיות שלהם, וגם הזרמות רוחניות כאלה, לאומה, אנחנו מסוגלים לחיות את הדין. אז מה אנחנו עושים בראש השנה עם הדין הזה של יצחק, שניגש אל העולה ואומר לו, תשמע, אתם יודעים, לפעמים אנחנו פוגשים חבר שהוא מלא תסכול מעצמו. והוא עושה חשבון נפש, והוא מסביר לנו כמה החיים שלו עלובים, וכמה הוא בזבז את הזמן, וכמה הוא לא ניצל אותו כמו שצריך, וכמה... ויש באיזו נטייה כזאת של חנופה, סליחה שאני אומר את זה, שמאוד מאוד אנחנו רוצים לתמוך בו בשעת צערו, ולפייס אותו, ולהרגיע אותו, אנחנו מתחילים להסביר לו למה הוא בעצם נחמד, ולמה הוא טוב. לא נכון, אתה לא כזה, זה לא תמיד חברי. זה ממש לא תמיד חברי. כי חברות אמיתית יודעת שלפעמים רגעי חשבון הנפש שלהם חשובים מאוד. וחברות אמיתית אומרת, יכול להיות שבזבזת את החיים, כן, יכול להיות. יכול להיות שאתה מתעסק בשטויות. יכול להיות שאתה מחמיץ את הכישרונות שלך, יכול להיות. אם אני חבר אמיתי, זה לא נעים להגיד את זה. לא בטוח שיאהבו אותם, לשמוע אותם. אבל אם יש רגע שהלבבות נפתחים, ואנחנו מסוגלים לשמוע אותם, זאת אומרת, תשמע, אתה באמת, אבל זה לא גזירת הכתוב, לא נגזר עליך שזה כזה תורן שלך. בחרת בחירות לא טובות, ושברון הלב שלך אמור לתת לך את הכוח ואת העוצמה לבחור בחירות טובות יותר. אז בואו נעשה שינוי. כאב הוא מבורך אם משתמשים בו כמנוף לשינוי. כשואבים ממנו את האנרגיה, האנרגיה של הכאב, הכאב הוא אנרגיה, כאב הוא מכאיב. אז נשתמש בכאב הזה לא בשביל לספר כמה אנחנו מילים. אנחנו באמת לא רוצים שאנחנו כואב, אז יאללה, אז בואו נעשה. אפשר להגיד את זה לחבר טוב, אפשר להגיד את זה אפילו לעצמנו. זה הרבה יותר קשה. אפשר להגיד את זה לעצמנו. אז מה קורה עם התרועה הזאת של ראש השנה? התרועה אומרת, תשמיעו תרועה. תרועה זה קולות מלחמה. קולות של מלחמה, מלחמת מגן. תרועה זה קולות של התפרקות. תרועה זה קולות של שבירה. תרועה זה גניחות והיללות. אז מה זה התרועה הזאת שאנחנו רוצים שנשמיע? אז אפשרות אחת בתרועה, אמרנו להגיד, תראו איזה עולם מרוסק, יאללה אלוקים, תמחק, תמחק. נכון, הקדוש ברוך הוא היה בורא עולמות ומחריבם, אז גם את העולם הזה תצרף לסרט הקודמות, גם זה לא לקח בכך. תבחר עולם יותר נחמד. אנחנו יכולים אפילו לתת עצות, כל אחד יש פה כמה עצות לאלוקים, איך העולם יכול להיות נחמד. את מי בדיוק אפשר לא להופיע במהדורה השנייה, לתת לו פחות מקום, לתת לו יותר מקום. אז זו אפשרות פחות חביבה. זה לא בדיוק ראש שנה, יום העיון שגדול. יש אפשרות אחרת. לבוא לראש שנה עם אברהם ויעקב, בלי יצחק. עם אברהם ויעקב ולהגיד אלוקים, נו יאללה תסלח להם. נו, להפעיל את מידת החסד, את הרחמים. יש הבדלים ביניהם, לא ניכנס עכשיו לכל ההבדלים. אבל אלוקים, תסלח להם. נו, כן, מסכנים, נו, באמת. מה אתה מצפה מהם? זה מה יש, הם קטנים, ותסלח להם, נפעיל את החסד, את הרחמים, ונגיד לא נורא, נשתדל לראות את הטוב, בואו נראה את הטוב, בואו נתמקד בטוב, בואו נהיה נחמדים. מילים מתוקות כאלה שישאירו את העולם קטן, קטן, קטן. אחות קטנה אנחנו נגיד, עוד 3 ימים. תפילתה ארוחה, ועונת תהילותיה, הנה רפנה מחלותיה, ובסוף כל בית נגיד תכלה שנה וקהילותיה, תחל שנה וברכותיה. אם אנחנו באים רק עם מידת החסד הזאת, אז אנחנו יודעים שגם שנה שעברה אמרנו את זה, וגם לפני 2 ואל תגידו לאף אחד, אבל אולי גם עוד שנה נגיד, תכלה שנה וקהילותיה. אנחנו מתחילים עוד פעם פשוטה לפניו. כן, תכלה שנה וקהילותיה, איזה יופי. שאלה מה יקרה עם החלומות האלה במהלך השנה. אם לא יש משברים בתרועה. אז אפשר להגיד, אלוקים, חטאנו לפניך, רחם עלינו, אבל אסור לנו להגיד את זה בראש השנה. המילים הכואבות והמתוקות האלו לא מתוודעים בראש השנה. לא מחטאנו לפניך, אבל לא מרחם עלינו. בראש השנה אנחנו לא עסוקים בעצמנו, עסוקים בעולם, עסוקים ביקום, עסוקים במלכות השם יתברך. בונים בתוכנו את ההכרה, את ההבנה, את התודעה שהכל אלוקי, כשמסובך, וכשיותר מסובך, כשעוד יותר מסובך. אז מה אנחנו עושים בניו של יצחק בראש השנה?
בראש השנה אנחנו משמיעים תרועה, ואנחנו יודעי תרועה. יודעי תרועה פירושו של דבר שאנחנו, אתם די מבוגרים, ידידיי היקרים. אתם, אם אני פה בחברון, נתחיל מאברהם אבינו, אז זה מתקרב ל4,000 שנה. וב4,000 שנה, אתם יודעים, הבטיחו לו הבטחות מאוד גדולות ויפות בספר בראשית. בני בחורי ישראל, ומי כעמך ישראל ויחד בארץ. ולגוי גדול אשימך, עם שכולו אברהמים ושראיות. הבטיחו הבטחות כאלה גדולות וענקיות, אבל מי שרצה להתאכזב, היו לו מספיק סיבות. אנחנו עם יודעי תרועה. אתם יודעים מה זה יודעי תרועה? אנחנו שמענו את הפשוטה של לפני, את כל ההבטחות הגדולות, ונשברנו לשברים, והתרסקנו לתרועות. ובאלפי השנים האחרונות עברנו מה לא עברנו. גם עכשיו זו תקופה מאתגרת, בהחלט, דורשת הרבה תפילה. אבל במהלך הדורות, מה לא עברו הסבתא של סבתא של סבתא של סבתא של סבתא שלכם, על כל אחד. אי אפשר לתפוס בכלל. המשטרים שחיינו בתחתם בגלות, הם היו משטרים הרבה יותר מחרידים מדאעש, עד כמה שהדבר הזה לא הגיוני. היינו בתוך גיא צל מוות, מלא רע, וידענו שאתה עמדי. אנחנו היינו בתוך התרועה, בהחלט. ובתוך התרועה קראנו בשמך. בתוך התרועה יש לנו הרבה שכבות, כי מהעץ כמימי. אנחנו מחזיקים בתוכנו את כל הדורות כולם. עוצרים בתוכנו את נצח ישראל. וכולנו ילדים וצאצאים של דורי דורות, שמה לא נתנו לקדוש ברוך הוא ומה קיבלו בחזרה? הרג וחרב ואובדן. כמה שהיינו צדיקים, ככה רדפו אותנו. צדיק ורע לו ורשע וטוב לו. גירשו אותנו, לא, נפתח לו את הפרטור. היינו בתוך התרועה של התרועה וידענו שהתרועה הזאת היא אלוקית. המלכנו אותך בתוך התרועה. אנחנו ניגשים בראש השנה להשמיע תרועות, להשמיע כאב, להשמיע מורכבות, ולהגיד, אלוקים, אנחנו מכירים אותך בתוך התרועה. מידתו של יצחק זה ההבנה שהקשיים שבעולם הזה, זה לא בגלל שהעולם הזה עלוב, ולא בגלל שהוא מסכן צריך לרחם עליו. הקשיים של העולם הזה, כי אלוקים ברא עולם שהוא הרבה יותר מורכב מכל מה שעולה בדעתנו. והסיבוכים והקשיים וגם הנפילות והעבירות הם לא בגלל שאנחנו בני בכור של שטן. זה בגלל שאתה בראת עולם מורכב. זה לא סתם סיסמה, יש לנו הוכחות, אנחנו כתבנו את זה בדם. אנחנו נאמנים לך, נאמנים לתורתך, נאמנים לדרכך, נאמנים לאידיאלים שלך. אנחנו עם טוב, אנחנו עם טוב. אנחנו עם רחום וחנון ערך אפיים ואפס ובאמת. הולכים לדרכי השם. כשאנחנו נגיע בראש שנה, בעזרת השם, אנחנו נשים בצד את כל הבעיות שלנו, ובשמך קראנו, בתוך התורה, מתוך התורה, מתוך היבבות. היבבות שלהם סיסרא זה יבבות של ייאוש, ויבבות של אגו, ויבבות של תסכול. אנחנו יודעים לבכות, אבל הבכי שלנו הוא תפילה. למה אנחנו קוראים בכי? כותל הדמעות הם קוראים לזה, לכותל הדמעות שלנו. איפה נפתחים הדמעות שלנו? זה דמעות זה לא דמעות של תסכול, זה דמעות של געגוע, זה דמעות של תקווה. דמעות עם הרבה מאוד כאב. אנחנו יודעים להיום תרועה, זה יום תרועה אלוקית. זה יום שבתוך המשברים אפשר לזהות את האלוקיות שלהם. אז זה ראש השנה, מה זה יכול להיות? זה יום הולדת של העולם. יום הזיכרון, אלוקים זוכר אותנו תמיד, לא צריך איזה אירוע מיוחד כשאלוקים זוכר אותנו. אבל זה יום שבו אנחנו מבינים שאלוקים זוכר אותנו. שזה ברור לנו, שיש לנו כלים הרבה יותר גדולים. בדרך כלל צריך שופר בשביל להרגיש את כל זה. שופר זה טכניקה אלוקית מיוחדת, כמו כל המצוות, שפותחת כל מיני פעולות, כל מיני תגובות שמחדירות לנשמה שלנו את האמונה הזאת. השבת, אנחנו נהיה יותר גדולים. השבת נעשה את כל זה בלי לשמוע את כל השופר. חז"ל נתנו לנו כוח, אמרו לנו אל תתקעו, אלא אם כן מישהו יהיה בירושלים בשבת וכבר ייבנה המקדש, אז יתקעו גם בשבת. אבל מי שלא יצליח להיות בירושלים בראש השנה, או חלילה אם לא ייבנה המקדש, אז יהיה זיכרון תרועה. אז אנחנו נשמע את התרועה הזאת בלבבות שלנו, ולעטוף אותה בטח באברהם ויצחק. אבל החסד והרחמים האלה, זה לא בגלל שאנחנו מסכנים, אנחנו חזקים וגדולים, ונחזיק מעמד, ואנחנו יודעים שחזקים, אז אנחנו צריכים את העטיפה. ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, החבורה המפוארת, המתוקה הזאת, היקרה הזאת, שבתוך החיים הצפופים שלכם, מצאתם לכם את
זמן ואת הלב, ואת הרצון ואת ההסכמה להיות שליחי ציבור. להאמין בעם ישראל הטוב הזה, להאמין בכל הקושי. רוצים ללמוד אמונה, רוצים להיפגש בגודל, רוצים להיפגש בתקווה, רוצים להיפגש בייעוד, רוצים להיפגש אז כולכם שליחים, אתם ממליכים את שם השם בכל השנה. מה זה להמליך? להמליך השם זה, הוא מלך גם מי שממליך אותו. להמליך זה להחדיר את זה לתוכנו, לגרום לאנשים. אלוקים ישב על כיסא קודשו, זה לגרום לכולם, להכיר בזה. אז אשריכם במה שאתם עוסקים, בעזרת השם שתקדמו כולכם לחיים טובים ארוכים ושלום, מכל משפחותיכם, מכל עם ישראל. אלה שיותר מזדהים, אלה שעוד פחות מזדהים, ושבמהרה ייחתם עלינו שנעשה כולם אגודה אחת, לעשות רצונך בלבב שלם, שנה של שמחה וטוב וברכה, וכל טוב סלע. תודה רבה רבה. תודה רבה לרב חדדי. כאן הזדמנות להגיד תודה על כל השנה ועל כל הליווי, וגם בפתחה של עוד שנה חדשה. עד שהרב מישאל, אני רואה שעוד לא נכנס, אני אנצל את זה רק לשתף בסיפור קטן מהשבוע האחרון. ממש בשבוע האחרון, ביום שישי, יצא לי להיפגש עם איזה מכר. מדובר ביהודי שאינו שומר תורה ומצוות, ותוך כדי שאנחנו ככה מפטפטים, אז הוא שואל אותי מה אתה עושה, אני אומר לו, אני מנהל עמותה. אוקיי, מה זה העמותה הזאת? קוראים לה אמונתך. מה אתם עוסקים? בלימודי אמונה. אז תמיד בסיטואציה הזאת שמדבר עם אנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות, ומפתיע אותי, תמיד מעניין אותי לראות מה התגובה בללמד אמונה. אז הוא ככה היה איזה 2 שניות של שקט, ואז הוא אומר לי, הבנתי, אתם עושים ציונות. עכשיו, זה ככה הגדרה שהייתה מבחינתי מאוד מעניינת, ואני חושב שיש בה הרבה. אני חושב, בהמשך גם הדברים שהרב חנני אמר, בעצם זה השלב הבא. השלב הבא של חיבור, של אמונה, של לדעת שהמציאות והאתגרים והקשיים הם אתגרים אלוקיים, לנסות ולהבין את המשמעות שלהם, זה דבר שהוא תהליך מדהים, והשלב הבא של הציונות. ובאמת, אשרי כל מי שזוכה לקחת חלק בדבר המדהים הזה, וחזק וברוך לכולם. הרב מישאל איתנו? כן. כן. עוד שנייה. זהו. לגמרי איתכם. תודה צדיקים. רבה. תודה רבה. מה עושים? תסביר. פותחים את השנה הקרובה, את שנת אמונתך, שנה של לימוד אמונה. גם הזדמנות להגיד תודה לשותפים שנמצאים פה איתנו, כל אחד במקומו הוא, וגם מתכוננים לראש השנה. טוב, אז נתחיל בהכנה לראש השנה, משהו קצר, ואחר כך נגיד תודה וברכות ונתברך. כל אחד יברך את חברו. אני אשמח לקבל ברכות מהקהל. בכל אופן, יש פסוק במשלי. פסוק במשלי אומר ככה, פסוק קצר. כתוב, בחסד ואמת יכופר עוון. ככה כתוב. בחסד ואמת יכופר עוון. זה לא כך ברור למה אם אדם עושה חסד, מתכפרים לו עוונותיו. אמת, לא נדבר היום, אמת זה אמונתך, אמת זה התורה, זה לימוד תורה, לימוד אמונה, אבל אני רציתי קצת יותר לדבר על בחסד ואמת יכופר עוון, בחסד. פסוק במשלי, שאומר שבחסד יכופר עוון, ולמה זה כך? למה אם אדם עושה חסד, אז הקדוש ברוך הוא מכפר על עוונותיו? למה? מה הקשר בין זה לזה? דרך אגב, מה שאנחנו רוצים ללמוד היום, זה 2 פסקאות קצרות מאוד במהר"ל, ובפסקאות האלה, שנמצאות בכלל לא בנתיב התשובה, אלא בנתיב אחר, בנתיב גמילות חסד, זה בעצם לימוד של עוקף, כביש עוקף. זה כביש עוקף עבירות. עכשיו, כמובן, כולם פה, כל מי שנמצא פה ומקשיב, אז הוא יודע שבהחלט יש דברים אחרים, יש תשובה ויש מעשים טובים, אבל היום אני רוצה לדבר על מה שהמהר"ל מביא, חסד. חסד זה נשק סודי לכפר על עבירות האדם. ואני שואל,
למה זה ככה, והמהר"ל מביא שתי תשובות. אז נביא את התשובות של המהר"ל ממש בקצרה, כי זה ממש קצר, אני אנסה לבאר אותם לפי קטנות הבנתי, ואחרי שנבאר אותם, אז אני חושב שהמסר פה הוא מסר מאוד מאוד חשוב, והוא מאוד קשור למה שאנחנו יושבים כאן. למה זה ככה? כי אני מרגיש שמי שנותן את מעבירי אמונתך בכל אתר ואתר, זה בעצם אנשים שעושים חסד. אפשר לעשות חסד בהרבה צורות. אפשר בכסף, לתת צדקה ולתת מעשר כספים וכו' וכו', שזה ודאי דבר עצום ורב. אפשר לעשות חסד בעצות, אפשר לעשות חסד בזמן שלך, אפשר לתת זמן, אפשר לתת עצות, אפשר לתת כוחות, אפשר לתת כישורים, אפשר לתת כישרונות, אפשר גם ללמד ולדבר בגובה העיניים בדברים חשובים ולעזור לאנשים להתקדם בחיים ולעלות מעלה מעלה, כל אחד לפי דרגתו, כל אחד מה שהוא מסוגל וכל אחד בנועם הליכות ובסבר פנים יפות. אז זה סוג של חסד. חסד זה לא כסף בדווקא. חסד זה הרבה דברים. זה אדם שמוכן לתת מהכוחות שלו, אדם שמוכן לתת מהיכולות שלו, מהכישורים שלו, מהזמן שלו, מהחוכמה שלו, מהידע שלו. כל הדברים האלה נקראים חסד. אז לכן חשבתי על הדבר הזה, ועכשיו אני מסביר. אז כתוב במשלי, בחסד ואמת יכופר עוון. אומר המהר"ל, אני קורא לכם, זה לא משנה שאין לכם את זה, זה ממש קצר. אומר המהר"ל, מי שעושה גמילות חסדים לבני אדם, ראוי שיהיה השם עושה איתו גם כן חסד, לכפר עוונותיו. טוב, אז הוא לא מסביר כלום בינתיים. הוא מסביר, הוא אומר, מי שעושה חסד לבן אדם אחר, אז הקדוש ברוך הוא ראוי שהקדוש ברוך הוא יעשה איתו גם חסד. מה החסד? שיכפר על עוונותיו. אנחנו ערב ראש השנה, בערב ראש השנה יש יום הדין, אז אנחנו מחפשים בנרות. היום קיבלתי SMS, הודעת SMS, שאם אני רוצה, אז 3 תלמידי חכמים ילכו לאיזה קבר, אחד שאני בכלל לא שמעתי עליו, והתפעלו עליי, ויכפרו עוונותיי מרחוק ב-SMS. זה יפה. אולי זה יפה, אני לא יודע אם זה יפה, אבל זה אולי יפה. אבל בכל אופן, פה כתוב משהו אחר. המהר"ל אומר קצת אחרת. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא עושה איתך חסד. אבל למה? כי אתה עושה חסד. מה זה קשור? ואז המהר"ל מסביר במשפט אחד, כי כך היא המידה, שמי שעושה לפנים משורת הדין, עושים איתו גם כן לפנים משורת הדין. זהו. אז זה ההסבר הראשון, אני אסביר מה שאני מבין, אני הקטן, מה שאני מבין, אני אסביר מה הוא אומר. הוא אומר, זה מידה כנגד מידה. בן אדם, הוא חי את חייו. וכשהוא חי את חייו, הוא לא חייב לעשות טובה לאנשים אחרים. יש דברים שאדם חייב לעשות, אבל יש דברים שאדם הוא לא חייב לעשות. חסד זה דבר שאתה לא חייב לעשות. הגאון מווילנה מסביר במשלי, שם הוא מסביר מה זה חסד. אומר הגאון, חסד נקרא שאדם נותן דבר שאין הוא מחויב לחברו. הוא לא חייב. וזה הנתינה היא תורת חסד. זאת אומרת, אדם שעושה משהו בשביל אדם אחר, הוא נותן לו מזמנו, כמו שאמרנו, הוא נותן לו מעצתו, נותן לו מכספו, הוא נותן לו מכישוריו, מידיעותיו. הוא עושה חסד. אומר המהר"ל, תקשיבו טוב, אומר המהר"ל, אתה עשית לפני משורת הדין, אתה לא חייב, אני עושה לפני משורת הדין. למה? כי מה זה דין? דין זה עשית עבירה, אז אתה צריך לשלם על זה. זה דין. דין בארמית זה, תן. תן זה. מי אתה? מה עשית? א', ב', ג', ד', זה. אז עכשיו אנחנו פורים את החוב. אומר הקדוש ברוך הוא, כן, אבל איתך יש לי בעיה. עם מעבירי אמונתך יש לו בעיה. מה יש לו בעיה עם מעבירי אמונתך? שהם עושים חסד. אז הוא אומר, רגע, רק שנייה. אני רוצה בדין, אבל יש לפני משורת הדין. מה זה לפני משורת? מה זה לפני? מה לפני? לפני מה? לפני הדין. מה יש לפני הדין? יש התייחסות אחרת. כי האדם הוא חי על פי חסד. הוא עושה חסד. אם אדם עושה חסד, הקדוש ברוך הוא עושה איתו חסד. איך קוראים לזה בעברית? מישהו איתי בכלל? בטח. בטח, הרב, איתך. איתי לגמרי, אתה אומר. טוב, אם הראל פה, הכהן, אז אנחנו בסדר. בכל אופן,
לא, חשבתי פתאום שאני מדבר רק עם עצמי, והייתי דווקא מבסוט, אבל אני רואה ש... טוב, בקיצור, אתם שומעים, חברים? מה כתוב כאן? מה כתוב? יש ביטוי שנקרא מידה כנגד מידה. מה זה מידה כנגד מידה? מידה כנגד מידה זה שהקדוש ברוך הוא מתחשב, הוא לא רק מתחשב, הוא מנהל את עולמו על פי איך שאנחנו מתנהלים. זה חידוש גדול שאנחנו לומדים אותו מהרבה מקומות בש"ס. הגמרא שואלת, בתורה, זאת אומרת, הש"ס שואל, בגמרא, חז"ל שואלים מאיפה לומדים מידה כנגד מידה, ויש לזה הרבה מקורות. אחד מהם זה ביתרו, יתרו אומר, אתה ידעתי, עכשיו אני יודע שהשם הוא אלוקים. למה? אתה ידעתי כי בדבר אשר זדו עליהם. המצרים, הם הדביעו את הילדים, לא עלינו ביאור. אז הם מתו בים סוף. הם טבעו בים סוף. שואל, אז מה זה קשור? מידה כנגד מידה. אני אגיד משפט שהוא מפחיד קצת, אבל אני חושב שהוא גם נכון. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם דרכנו, זאת אומרת, הוא מסתכל על ההתנהלות שלנו, ואיך שאנחנו מתנהלים, אז הוא מנהל את העולם. אנחנו מחזיקים בקלפים, לפי הקלפים, לפי המשחקים שלנו, לא משחקים, לפי ההתנהלות שלנו, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. עד כדי כך שרב חיים מוולוז'ין מביא בנפש החיים, אתם בטח מכירים, כתוב השם צילך על יד ימיניך. מה זה צילך? באופן פשוט צילך זה מגן עליך, מצל. אבל הנפש החיים מביא, וגם כך כתוב גם בבעל שם טוב, בצוואתו, הוא כותב השם צילך, צילך צל. צל זה שהקדוש ברוך הוא, אם לא היו אומרים את זה בחיים לא הייתי אומר את זה, אבל אני אומר לכם מה שהם אומרים, הם אומרים שהקדוש ברוך הוא הצל שלנו. איך הקדוש ברוך הוא הצל שלנו? מה? כן, הקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו דרכך. אתה בוחר את ההתנהלות שלך, ובבחירה שלך אתה פועל שהקדוש ברוך הוא ככה מתנהל לעולמו. מידה כנגד מידה. אז אני מסכם. בינתיים מה ראינו? ראינו הסבר אחד. כתוב במשלי, בחסד ואמת יכופר עוון. למה בחסד יכופר עוון? אומר המהר"ל, פשוט מאוד. אתה עושה משהו שאתה לא חייב לעשות, גם הקדוש ברוך הוא יעשה משהו שהוא לא חייב לעשות. הרי מה עשית? עשית עבירות, עשית דברים שלא יעשו, אתה צריך לשלם על זה. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, נכון, אבל מה אני אעשה שהאדם הזה עושה דברים שהוא לא חייב לעשות? אז אם הוא עושה דברים שהוא לא חייב לעשות, מידה כנגד מידה, גם אני עושה דבר שאני לא חייב לעשות. מה אני לא חייב לעשות? אני זה הוא, כן, יתברך. מה הוא לא חייב לעשות? הוא לא חייב למחול לך על העבירות. אבל אם אתה עושה דבר שהוא בעצם לפנים משורת הדין, הקדוש ברוך הוא עושה לפנים משורת הדין, זה מה שנקרא מידה כנגד מידה. אז זה הסבר הראשון של המהר"ל בפסוק הזה. עכשיו נראה הסבר יותר עמוק. וההסבר היותר עמוק הוא הסבר גם קצר מאוד, אני אקרא רק 2 משפטים במהר"ל, והמהר"ל אומר ככה. חז"ל מפרשים הכתוב, בחסד ואמת יכופר עוון, כמו שדיברנו, כי בעל גמילות חסדים, זאת אומרת, מי שעושה לפנים משורת הדין, מי שעושה דברים טובים לאחרים, ללא תמורה כמובן, זה לא פגם להיות רופא שיניים ולטפל בשיניים של האנשים ולקבל זה שכר, זה מצוין, זה אדם ישר וטוב והכל טוב, אבל יש דרגה שהיא יותר גבוהה, יש דרגה שנקראת לפנים משורת הדין, יש דרגה שאתה עוזר לאנשים ללא תמורה, ללא תמורה, ללא פרסום, ללא שכתוב בלוח מודעות, ללא אינטרסים. הדבר הזה, זה נקרא חסד, עשית חסד. אומר המהר"ל, בעל גמילות חסדים, הוא ראוי לכפרת החטא. כן, אבל למה? אומר המהר"ל, כי בעל גמילות חסדים, הוא טוב. כך הוא אומר, הוא טוב. שהוא מטיב לאחרים. אדם טוב, זה לא אדם שמטיב עם עצמו, כי זה כולם רוצים להטיב עם עצמם, שיהיה להם ספה יותר נוחה ומכונית יותר חדישה, זה בסדר. זה בסדר גם. אבל זה עם עצמנו. אומר המהר"ל, יש דבר שהוא הטוב היותר טוב. קורא לזה מהר"ל במקום אחר, הטוב הגמור. מה זה הטוב הגמור? שהוא מטיב לאחרים. טוב, אבל מה זה בסדר? אז הוא טוב, הוא נחמד, הוא חמוד, הכל טוב ויפה. אבל למה זה יכפר עוון? למה זה יכפר על העבירות שלי? אומר המהר"ל, משפט, שננסה לבאר אותו,
הוא אומר ככה, כי האדם כמו זה, שהוא עושה חסד, יש לו זכות ודקות החומר, ואינו אדם חומרי. זהו. זה מה שהמהר"ל אומר, ונראה לעניות דעתי שההסבר הוא כך. מה זאת אומרת הוא לא חומרי? אדם שעושה חסד הוא לא חומרי? מה זה חומרי? אם אני מסתכל פה, אני עושה ככה, כל אחד יעשה לעצמו בבית, יצוות את עצמו, יראה שהוא חומר מוחלט. כן, יש לו עצמות, יש לו גידים, ברוך השם, יש לו בשר, ברוך השם, יש לו... בקיצור, אנחנו חומריים. יש לנו גם יצרים, יש לנו גם דחיפות יצריות, יש לנו גם נטייה לחומר, אנחנו גם אוכלים, אנחנו גם צריכים חומר. מה אתה רוצה? המהר"ל אומר לי, אדם שהוא עושה חסד, יש לו זכות ודקות החומר. הוא לא חומרי לגמרי. מה ההבדל בין אדם שעושה חסד שהוא לא חומרי לגמרי, לאדם שלא עושה חסד והוא חומרי לגמרי? זה לא מובן כל כך. והדבר השני, שהוא בכלל לא מובן, זה נגיד שהוא לא חומרי לגמרי, בסדר, אני מקבל, אם המהר"ל אומר, אני נכנע. אבל למה שיחפרו עליי עוונותיי, אם אני לא חומרי לגמרי, אני רק 3/4 קלאץ' חומרי, אז מה קורה איתי? אז לא, אז הקדוש ברוך הוא יכפר על העוונות, אבל למה? מה ההסבר? מה יש מאחורי המשפט הזה? אני אגיד לכם, לעניות דעתי, ההסבר הוא כך. יש שני דברים שהם לא הולכים ביחד. מה לא הולכים ביחד? זה חטא וחסד. חטא וחסד זה פיצוץ אטום, זה לא הולך ביחד. זה פלוס ומינוס. זה אנטיתזה. חסד הוא אנטיתזה של חטא. אבל למה? מה העניין? מה זה חטא? במהות, חטא זה להיות אגואיסט. זה להגיד, בא לי את זה, אכלת בשר, עכשיו בא לך שוקולד. בסדר, מסתכל ימינה ושמאלה, אין אף אחד. למה גילוי עריות נקרא חסד? זה לא מדויק, השאלה היא לא מדויקת, כי גילוי עריות לא נקרא חסד. גילוי עריות של אח ואחות זה נקרא חסד, וזה צריך להבין, עיין, עמק דבר, במקום. זאת אומרת, שם זה משהו אחר, אבל לא נראה לי שזה הנושא שלנו, אבל זו הייתה שאלה יפה, אבל אני סוגר את הסוגריים. לא נראה לי לפתוח את זה. אז אני חוזר. זה ככה קפץ. זה הפילי האינטרנט שזה קופץ, אחר כך אתה לא זוכר בכלל איפה היית. אז אני חוזר. הנקודה המרכזית היא שחטא זה אגואיזם. זה להיות אגואיסט. אני זוכר עכשיו. זה היצרים שלי. אתה אוכל בשר, מתלבט עם להיות בשרי, ובסוף אתה אוכל בשר. אחר כך מגיע לך איזה שוקולד טוב ככה, ואז אתה אומר, מה יהיה? אז אתה אוכל או לא אוכל? אבל נגיד שאדם אכל. אבל למה אכלת? הקדוש ברוך הוא אמר לא לאכול. כן, אבל בא לי. אני חושב על עצמי, אני רוצה לראות איפה אני אוהב שוקולד. ואם אני אוהב שוקולד, אני לא מוכן לוותר על השוקולד, אבל הקדוש ברוך הוא לא מרשה שוקולד אחרי הבשר. לא ברור שהקדוש ברוך הוא לא מרשה, כן? חז"ל לא מרשים, זה מהתורה זה ודאי מותר, אבל לא משנה, אבל אז הוא לא מרשה, חז"ל לא רוצים. בסדר, הם לא רוצים, אבל אני צריך את השוקולד. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאדם במהותו חטא זה אנטי חסד. זאת אומרת, חטא זה להסתכל רק על עצמי. בא המהר"ל ואומר, יש לי פה בן אדם שהוא מסתכל על אחרים. הוא לא מסתכל על עצמו. הוא טוב לאחרים. הוא מטיב לאחרים. איזה מין בן אדם הוא? בן אדם שמטיב לאחרים? בן אדם שמטיב לאחרים הוא במהותו לא שייך לחטא. יכול להיות שהוא חטא, יכול להיות שפה ושם יש לו בעיות, אבל במהותו הוא לא שייך לחטא. למה הוא לא שייך לחטא? כי חטא זה אגואיזם, חטא זה לחשוב רק על עצמו, והאדם הזה הוא לא חושב על עצמו, הוא חושב על אחרים. אם אדם לא חושב על עצמו, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתה לא חושב על עצמך, אז אתה לא שייך לחטא, זה שולי אצלך, זה שולי, זה לא עקרוני, זה לא מהותי. לכן הקדוש ברוך הוא מכפר על עוונותיו. ההסבר הזה הוא הסבר מאוד עמוק,
כי בתכלס, מה שרואים כאן, שאומר המהר"ל, יש לו זכות ודקות החומר, הוא לא חומרי לגמרי. בסדר, ברור שהוא חומרי, ברור שהוא צריך לאכול. אדם שעושה חסד גם צריך לאכול ארוחת צהריים. אבל זה לא שהחומר מניע אותו. ולכן כשהחומר לא מניע אותו, זה נגד החטא, במהות של זה. במהות של זה זה נגד החטא. ואז המהר"ל מביא עוד משפט קצר, הוא אומר ככה, כי החומר אינו משפיע, רק הוא מקבל תמיד. מה ההסבר? ההסבר פשוט. חומר זה לקבל. חומר זה לרצות לקבל. אני, תביאו לי, אני רוצה, אני צריך, אני אוגר, כסף, נכסים, דברים. אני רוצה להיות במרכז של החיים פה. אני רוצה לקבל, אבל הוא לא משפיע, כי החומר זה הכל לוקח לעצמו. אדם שהוא לא חומרי, זאת אומרת, ברור שהוא חומרי, כן, הוא חומר, אנחנו חומר. כי חומר ביד היוצר, אנחנו עוד שנייה נגיד את זה, אבל אנחנו חומריים. אבל אדם שהוא לא חומרי לגמרי, הוא רוצה גם להשפיע. הוא רוצה לעשות טוב לאדם אחר. הוא רוצה לעשות טוב. אדם שרוצה לעשות טוב, הוא לא לגמרי חומרי. ולכן, אדם שחושב על אחרים, הקדוש ברוך הוא אומר שהחטא לא שייך אליו. אז מה שהבאתי בינתיים, ממש בקצרה, זה שני הסברים ממש ממש מעניינים, שמצאנו בנתיב גמילות חסד של המהר"ל, שהוא קשור לראש השנה. מי שרוצה לזכות ביום הדין, יעשה חסד. מי שרוצה לזכות ביום הדין, יש דברים אחרים שאפשר לעשות. צריך להתפלל, זה לא סותר, צריך לחזור בתשובה, זה לא סותר. יש הרבה דברים שאפשר לעשות, אבל זה דרך עוקפת. יש לי פה שביל עוקף, יש פה דרך עוקפת, יש לי פה איזה מסלול אחר, שכל בן אדם יכול להחליט. את זה אני עושה ללא תמורה. אני מסתכל ימינה ושמאלה, אני מוכן לעזור לאנשים, אני מוכן לעזור בעצה, בכסף, כמו שדיברנו, בידיעות, בחוכמה. יש לי חבר שהוא רופא שיניים, אז הוא החליט שאחוזים מסוימים של הרפואת שיניים עושה בחינם. הוא אומר, אני לא לוקח כסף מאנשים שקשה להם, הוא עושה בחינם. אז הוא לא חייב לעשות בחינם. אז למה אתה עושה בחינם? כי הוא לא חומרי. הוא לא רוצה לקבל את הכסף הזה, הוא מוותר על הכסף הזה, למרות שזה מגיע לו בזכות. זה שלו. הוא עבד, מגיע לו כסף. נכון. אבל אני גם חושב על אחרים. אני חושב על אחרים, הקדוש ברוך הוא גם חושב עליי. בהסבר הראשון, המהר"ל הסביר, זה מידה כנגד מידה. אתה עושה דברים לאחרים, אתה עושה לפנים משורת הדין, אז גם הקדוש ברוך הוא יעשה לפנים משורת הדין. ולפנים משורת הדין זה לוותר עליו, לא לוותר, כי הקדוש ברוך הוא לא מוותר, אבל לכפר, כן, על העבירות. ההסבר השני הוא יותר עמוק, ההסבר השני אומר, גמילות חסדים זה הפוך מחטא. חטא זה משיכה לחומר, לאגואיזם, לפרטיות, כן, אהבת עצמו, זה יצר הרע, זה היצר הרע, ואתה הולך אחרי היצר הרע, אבל גמילות חסד זה לחשוב על אדם אחר. זה לסייע, לעזור, לצאת מהפרטיות, לצאת מהחומריות שלי, לצאת מהקבלה, כל הזמן לרצות לקבל, אלא לקחת ממה שיש לי ולפזר. פעם הייתי אצל תלמיד חכם גדול, ולפני המון שנים, והוא נתן איזו שיחה שאני חושב שהייתה שיחה מאוד מאוד חשובה, ואחרי כמה ימים באתי אליו ואמרתי לו שאני מאוד אשמח להוציא את השיחה הזאת, לעבוד על זה, לערוך את זה, להקליד את זה, פעם זה היה מכונת כתיבה, לדפוק על המכונת כתיבה ולהוציא את השיחה הזאת. אז הוא הסתכל עליי, הוא אומר לי, בסדר, אבל מה אתה רוצה ממני? מה אני רוצה? מה זה מה אני רוצה? זה שלך, מה אני אעשה עם זה? אני צריך אישור. אני לא אוציא עכשיו שיחה ואני אגיד שיחה של הרב X, פלוני אלמוני, ואחר הוא יגיד לי, תגיד לי מה עשית. אז אמרתי לו, אני רוצה להוציא, אז אני מבקש רשות. אז הוא אמר לי משפט שהוא חזק, שנחת בזיכרוני, הוא אמר, זה לא שלי, לא שלי. זה לא שלי. אני אמרתי משהו, מה אתה חושב שזה שלי? זה תורה. אתה רוצה להוציא? תוציא. אתה חושב שזה יעזור למישהו? תעשה מה שאתה רוצה.
זה כבר לא שלי. קח, תפיץ, תעשה. בלי זכויות יוצרים, בלי הקופרייט עם ה-C, עם העיגול, שאני אף פעם לא יודעים מה זה אומר, כן? זה לא, זה אני מוכן לתת לכל מי שרוצה לקבל. למה? כי אני רוצה לפזר את זה, זה לא שלי, אני רוצה לתת כמה שיותר, כמה שיותר, כמה שיותר רחב, כמה שיותר לעוד אנשים. בכיף, בכיף. למה בכיף? היום חוכמה, כל אחד שאומר, אדם יש לו פטנט, הוא רושם את זה כפטנט. מי שזה, משפטים. למה? כי אני לא רוצה שתיקח לי את הפטנט, זה שלי, ועל זה אני אעשה כסף. אבל רוחניות ותורה וחסד זה לתת לאחרים בלי חשבון, בלי חשבון, בלי חשבון. אז זה שני הסברים שכתובים כאן. אני לא יודע אם זה היה מובן, כי פה אני מדבר בעיקר מול הריבועים השחורים, אבל אני מקווה שזה היה מובן. המהר"ל מעריך בזה מאוד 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 שם, במקום ההוא. אני קראתי לכם רק ממש משפטים ספורים, אבל המהר"ל מעריך מאוד, וזה ממש ממש מרתק לראות איך המהר"ל בונה לאט לאט את ההבנה שאדם שעושה דברים טובים, הוא מנותק מהחטא, למרות שהוא יכול שהוא חוטא. טוב, לסיום אני רוצה להביא לכם גמרא, שהיא גמרא מפחידה, זה מפחיד, מבהילה, זה באמת מבהיל. אז אני אקרא לכם את הגמרא, אין לי את הגמרא מול עיניי, אבל אני אגיד לכם פחות או יותר מה כתוב שם. תסתכלו, זה גמרא בקידושין בדף מ'. אז הגמרא אומרת כך, יש פסוק, כתוב, אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעלליהם יאכלו. שואלים חז"ל, שואלת הגמרא, מה זאת אומרת אמרו צדיק כי טוב? אומרת הגמרא, וכי יש צדיק טוב ויש צדיק שאינו טוב? מה זה? צדיק תמיד טוב. אומרת הגמרא, תקשיבו טוב, אומרת הגמרא, טוב לשמיים ולבריות, זה צדיק טוב. אבל טוב לשמיים ורע לבריות, לא עושה חסד, רע לבריות. זה צדיק, הוא צדיק, הוא עושה את כל המצוות, הוא לא טוב. אומרת הגמרא, זה צדיק שאינו טוב. אבל זה לא החידוש הגדול. אני אגיד לכם מה החידוש הגדול. החידוש הגדול הוא בהמשך הגמרא. הגמרא אומרת, כיוצא בזה אתה אומר, אוי לרשע רע. שואלת הגמרא, כבר הבנתם את השאלה, שואלת הגמרא, מה זאת אומרת רשע רע? רשע הוא תמיד רע. אני לא מכיר רשע נחמד. רשע זה רע. אומרת הגמרא, אוי לרשע רע, וכי יש רשע רע ורשע שאינו רע? אומרת הגמרא, כן, רע לשמיים ורע לבריות, מה אתם אומרים? רשע רע. ואז הגמרא אומרת, רע לשמיים, לא מקיים מצוות, ואינו רע לבריות, זה רשע שאינו רע. זה חומר למחשבה, למעבירי אמונתך. אז עכשיו זה ברכות, עכשיו נכון? זה מה שאבישי אמרה. ברכות, אז אני מבקש תברכו אותי, שתהיה לי שנה טובה בעזרת השם, לי ולמשפחה שלי, וגם אני מצטרף לכולכם, ושבעזרת השם יהיה לכם רק טוב, בשורות טובות, ישועות ונחמות, ותמשיכו לעשות חיל. מה שאתם עושים, זה כתוב פה, אתם בכלל, יש לכם מזל. מי שמעביר את השיעורים באמונתך, עושה חסד. מי שעושה חסד, הקדוש ברוך הוא עושה לפנים משורת הדין. אז כל מי שנמצא פה, הוא לא היה צריך אותי, כהכנה לראש השנה, כי הוא לא צריך הכנה לראש השנה. אז סתם בזבזתי את הזמן שלי וגם שלכם, אבל בכל אופן, היה נחמד. שיהיה רק טוב בעזרת השם. אולי יש פה שאלה, רק שנייה. תודה רבה על הברכות, יפה מאוד, אני ממש משמח, וישר כוח לרב אליסף, לרב אבישי, שהם עושים מעל ומעבר, ולקחו את התוכנית הזאת, ובעזרת השם מעלים מעלה מעלה, וכולם פה באמת בהרבה סייעתא דשמיא, בעזרת השם שזה ימשיך רק בדברים טובים, אמן כן יהי רצון, כל טוב סלע, שנה טובה, ואני יכול ללכת, נכון? כן, כן, תודה רבה לרב, כן, תודה רבה כל טוב לרב. צדיקים, רק ברשות שמחה הקהל, גדולה. ננצל את ההזדמנות רק להראות עוד כמה דברים קטנים. הרב, שוב תודה.
אז אני הולך, רגע, שנייה, אני לא יודע איפה לוחצים, אולי על זה. תודה רבה. הרב דיבר על החסד של ההשפעה, על ההשפעה הרוחנית, שאדם הוא לא חומרי שהוא מעניק. אני רק אוסיף באמת ולהגיד שבאמת בשנה החולפת זכינו לגעת ולהשפיע ולעשות חסד כפשוטו. באמת על אלפי אנשים, אם זה בתוכניות הדיגיטליות, אם זה בתוכניות זום למחנכים ולנשים, 270 נשים ו180 מחנכים בסדרות ארוכות, וכמובן קבוצות הלימוד בכל הארץ. המצב שלנו היום, אני משתף אתכם כיום, ממש היום, יש לנו 78 קבוצות בכל הארץ שמתקיימות אחת לשבוע, וזה דבר שהוא מדהים. ויחד עם זאת אני טיפה רק לשתף אתכם ממש בקצרה במה שעוד מחכה לנו. אז כמו שאתם יכולים לראות, אני משתף מסך אחרי החגים, בעזרת השם אנחנו עוברים לחוברת הבאה, חוברת הנוכחית, מידות הנפש. אגב, גם המהר"ל במידת החסד למדנו אותו בחוברת. אז כמו שאתם רואים פה, זה הפרסום לקראת החוברת הבאה, טעמה כי טוב, מבט עמוק על אורן של המצוות. יש פה גם את הרשימה של המצוות, זה מה שמחכה לנו אחרי החגים. ואני אוסיף עוד דבר ואני אגיד שבמסגרת החשבון נפש שלנו כארגון, התלבטנו איפה הדברים שהכי נכון להשקיע בהם בשנה הקרובה. המסקנה שלנו היינו בדיונים סביב זה, אבל זה היה ברור לנו שזה הכיוון, זה לא הפתיע אף אחד. בעצם היעד שלנו והלב של הארגון שלנו זה קבוצות הלימוד. אז ממש אנחנו ככה לקראת, כמו שאמרתי, היום אנחנו עובדים על 78 קבוצות, ויש עוד עשרות שפנו אלינו ומתעניינים ורוצים לפתוח, והיעד הקרוב שלנו זה 100 קהילות, ואנחנו רוצים כמובן גם עוד יותר. וזה כמובן לצד עוד הרבה דברים טובים ויפים שאנחנו עושים. יש ביום שלישי, בעוד שבוע, כנס נשים, לקראת הימים הנוראים עם הרבנית נעמה והרב חלמיש, ועוד הרבה טובים אחרים נוספים שכולנו מכירים, אם זה השיעור על הסליחות, אם זה דברים נוספים שגם תקבלו ממש בימים הקרובים. אז שוב להגיד, אתם, כל מי שנמצא פה, ממש הלב של הארגון, וזו הזדמנות להגיד תודה רבה על החסד, על הלב, על התרומה המשמעותית של כל אחד ואחת שנמצאים פה. מחר בבוקר אנחנו נשלח לכם לנייד שי מאיתנו לכבוד השנה, שתהיה שנה טובה ומתוקה, שובר זוגי לקפה נאמן, באהבה גדולה ובהערכה גדולה ותפילה שהעשייה שכולנו שותפים אליה רק תלך ותתעצם ותתרחב. ואני מבקש מהרב אליסף לתת לנו ככה משפט לסיום, וזה נסכם. הרב אליסף, לכבוד. תודה רבה לרב אבישי ולכל הרבנים. כל אחד מאיתנו לוקח עכשיו משימה גדולה לשנה הקרובה, שהיא משימה כפולה. אנחנו מאוד רוצים לאפשר לעוד אנשים להתחבר לאירוע הזה. פונים אלינו הרבה, אנחנו מנסים גם לעשות כמה שיותר. כל אחד מכם זה מנוע של קהילה, אבל לא רק מנוע של קהילה. אני יכול לספר שמההיכרות שלי, בערך חצי מהקבוצות שהיום לומדות הגיעו מחבר'ה כאן, חבר מביא חבר. אז בעזרת השם אנחנו נשלח את כל הדברים, וכל אחד מאיתנו יש לו אחריות שעוד קהילות ילמדו אמונה, שעוד אנשים יחיו את החיים שלהם מתוך מבט של תורה, ואנחנו רוצים את השותפות שלכם. כולנו ביחד מתחת לאלונקה הזאת להצמיח את העם שלנו. אז בעזרת השם תהיה לנו שנה מלאה באמונה עם הרבה משימות, והלוואי שכל אחד מאיתנו ייקח על עצמו להרבות כמה שיותר בגזרתו, וככה ישועת הדור וישועת העולם קרובה מתמיד בעזרת השם. שתהיה שנה טובה ומתוקה, ותודה רבה לכולם שוב פעם. תודה רבה. יישר כוח, שנה טובה. כוח, תודה רבה, שנה טובה. חזק וברוך, כולכם ברוכים. שנה טובה, יישר כוח. שנה טובה. שנה טובה ומבורכת, חזקים. שיפוצו מעיינותינו חוצה, בעזרת השם. אמן. עוד טוב חברים יקרים, שנה טובה. טוב.